גז פרו, הסבת כלי רכב להנעה בגז. חברת גז פרו ממקימות הענף קיימת כבר כ-10 שנים, לחברה רשת בפריסה ארצית של כ-25 תחנות, שירות והסבה, וגז פרו כ-30 עובדים שנותנים גם במענה שירות, גם בהסבה, גם כמרכז טכנולוגי. תהליך ההסבה נורא פשוט, מכניסים מכל בבגאז', מתקינים אותו באופן מאובטח ומקובע בבגאז', מוציאים צנרת גז לפיית התדלוק, פייה נוספת, ולצנרת שהולכת מתחת לאוטו עד לחלק הקדמי של המנוע. במנוע מוסיפים גם מחשב מיוחד של מערכת הגז, מתקינים מעבה, פילטר ומזרקים שמחוברים ישירות למנוע. יש לדים שמראים את כמות הגז, מניעים תמיד על בנזין, אחרי דקה, דקה וחצי, הרכב עובר אוטומטית לנסיעה על גז, ברגע שנגמר הגז עובר למצב של בנזין. המערכת נורא בטוחה, המערכת מיובאת בתקנים אירופאיים, כל רכב נבדק על ידי מהנדס של הטכניון ומקבל אישור עד שינוי מבנה ברישיון. מלא בבקשה. תודה. היום תדלקתי ב-203 שקלים, אם הייתי מתדלקת בבנזין זה היה יוצא לי למעלה מ-400 שקל. חיסכון נקי ואני מאוד מרוצה מהמעבר לגז. אני נוסע על גז 5 שנים, האוטו שלי עשה 300 אלף קילומטר. 500 שקל בחודש, 5 שנים, 30 אלף שקל. מכרתי את האוטו, הוספתי את ה-30, קניתי ג'יפ. אוטו אמריקאי, ביוויק, שצרח דלק, ובכדי לחסוך בכמות אדירה של כסף, החלטתי להתקין בו מערכת גז, ואני מאושר איתו, אני פשוט מאושר. ישנם היום פריסה של עשרות תחנות בארץ, מרמת הגולן ועד אילת. ניתן לנסוע 1,200, 1,300 קילומטר בזכות 2 מכלים, אחד בנזין ואחד גז. ג'יפאים אוהבים את זה, נכנסים לשטח ביום חמישי, יוצאים במוצאי שבת בלי לחפש תחנת טיפול. אני נשאל לא מעט לגבי הסיכון בנסיעה עם רכב גז. רכב גז, ישנם בעולם כ-16 מיליון כלי רכב, לא ידוע על מקרה אחד שהייתה סכנה. שתבינו, מכל גז לא מתפוצץ, אין את הדברים האלה במכלי הגז של הרכבים, הם מוגנים על ידי ברזי נעילה, אם חס וחלילה יש איזה כשל טכנולוגי, אוטומטית המערכת מנעלת, אין מצב שמכל גז ברכב יכול להתפוצץ. זה כן יכול לקרות במכל הבנזין. מכיוון שגז פה מובילה בתחומה, אנחנו מוזמנים לכנסים, הרצאות וכמובן לתוכניות רדיו וטלוויזיה. כנראה שיותר ויותר ישראלים מוכנים לנסות. היום דיברנו עם אודי תמיר. שלום אודי. שלום לשרון. כמה יצא לך להתקין היום? היום אנחנו מבצעים התקנות לכ-4 רכבים, אחד כבר יצא, 3 עדיין על הליפט. הטרנד הירוק הביא איתו מהפכה שתסייע לנו לחסוך בהוצאות הרכב. הסבה משימוש בדלק לגז, תכף תבינו את זה. אנחנו אומרים בוקר טוב לאודי תמיר, מנכ"ל החברה להסבה בגז. אז אני אמרתי שתסביר בעצם. מה זה הסבה לגז? נורא פשוט, לוקחים אוטו בנזין, ממודל 95 ומעלה, כמעט כל אוטו בנזין. מחר בחצות צפוי מחיר הדלק להגיע לסי, כ-8 שקלים לליטר בנזין. אבל יש אפשרות להניע את כלי הרכב במחצית המחיר. האמצעי, גז. שיטת עבודה נורא פשוטה, מניעים את הרכב על בנזין, אחרי דקה, דקה וחצי, עובר אוטומטית לנסיעה בגז. סיפרתי לחבר שלי באוסטרליה לפני 5 שנים שהתקנתי גז בארץ, אז הוא צחק עליי, אמר לי באוסטרליה כבר נוסעים 20 שנה, רק עכשיו זה הגיע לארץ. אודי תמיר, הוא מנכ"ל חברת גז פרו, שלום לך. בוקר טוב. אתם עושים את ההסבה הזאת מדלק לגז? אנחנו מסבים את הרכבים לנסיעה דואלית, היברידית, דו-דלקית, גם בנזין. כמו שאתם רואים, אנחנו מתקינים פה את כל סוגי הרכבים. אפשר לראות מי הטנדר הנוכחי, יבוא חדש שמגיע לארץ על ידי חברת גרייט וול. רכב חדש לגמרי, הלקוח עוד לא ראה אותו, רק קנה אותו, הביא לפה, אנחנו מסיבים אותו לגז. רכבים שאנחנו מתקינים לחברות, זה רכב כבר לדעתי או 140 או 150 של אותה חברה. ביואיק לקרוס, נסיעה אמריקאית, מחר הוא יוצא מפה
עם רכב אמריקאי, נוחות אמריקאית, במקום 1-6-7, ייסע 1-13-14. אז חבר'ה, מספיק עם ההתלבטויות, נו גז, בואו לגז פרו, תחסכו אלפי שקלים בשנה. הדלק הורג אותך? עוברים להנאה בגז, עד 50% חיסכון. גז פרו.